كيف الحال حبيبي؟ الحمد لله. كيف انت يا حبيب قلبي؟ مه مه האמת מתרגש קצת, אני חייב להודות. כן, אה? ננסה להבין, טוב, נבין את זה ביחד, איך עושים את פודקאסט. את הדבר הזה. פודקאסט פעם ראשונה, אמרתי אולי גם נפתח במסורת. הבאתי פה מלא גיבורי על. מלא. אמרתי, תבחר גיבור על ותגיד גם למה בחרת. אני בחרתי את קפטן אמריקה, אחי. למה? למרות שאתה לקחת לי את בטמן, אבל בסדר, אין בעיה. אני חושב שקפטן אמריקה יש לו... אחי, הוא קפטן של אמריקה. מה זה? הקפטן של כל אמריקה. זה לא... זה אחרת. אתה בחרת את הולק ואת בטמן. האמת, אני הענק הירוק. הולק. כן. והולק. הולק. הרבה שנים אני אוהב את הדמות הזאת. כי בטח לסוכנן. נכון. אבל כולם חנן, את כל הגיבורי על... נכון, גם הקפטן אמריקה. כן. רק כאולברין הוא קצת... נכון, שוגה. אבל זהו, זה... את זה אני לא מכיר, אגב. לא יודע מי זה. מה, אולברין הוא... פשוט לא נראה ככה בסרטים. נכון. זהו, נראה אחרת. ממש מהגרסה של אקסמן של הילדים. עם הצהוב. ויש פה גם גיבור על אמיתי, זה בייגין. הוא גיבור על. שהוא גיבור על, חסרים לנו. ועידן עמדי שהוא גיבור על פה למעלה. ואני סתם יושב שם. אז מה העניין עם עידן? איך אתה בפאקינג קורונה הזאת? מה אתה עושה כל היום? אמרתי לך, בעיקר כותב שירים. בעיקר מנגן, הרבה עם הבת שלי, אני כאילו בסוג של חופשת לידה כזו, אני לא הייתי בבית בחודש. עוד כמה היא עכשיו? 4 חודשים. מדהים. פרה עליה. אני לומד להיות אבא, אתה יודע, לעשות את כל הדברים כמו שצריך, תרגילים, ובעיקר בכושר גם. אני רואה אותך באינסטגרם כל היום מרים קטלבלז. כן, כל היום אני עם הקטלבלז האלה, אבל גם אתה עושה הרבה כושר, לא? אני עושה המון, כן. אני רץ, חזרתי לרוץ, אתה יודע למה? אני לא רצתי עד עכשיו, תמיד הייתי עושה משקולות, תמיד הייתי עושה ספרינטים וכאלה. ובגלל הסגר הזה הרגשתי שאני חייב אוויר. חופש. ואמרתי, אז נעשה הליכות קצת. עכשיו, כשאני עושה הליכות, לא נעים לי לראות את כל האנשים שרצים מולי, אני מרגיש לא נוח שאני הולך. עכשיו מסתכלים עלינו כמפיינים. סקנים, כן. לא, לא זה, אני מדבר על אנשים שרצים, ממש רצים כזה, ואני הולך, אמרתי, לא נעים, אני מתחיל לרוץ. אופניים וכאלה, לא? לא, אחי, זה לא טוב ל... לוויבוס, זה פחות טוב. הייתי בטוח שזה מיתוס, מה זה אמיתי? לא, זה לא נראה לי, אחי, אתה כל היום יושב על זה, וגם כל הבגדים האלה של האנשים ש... כן, הטייצים. הטייצים, והחולצות האלה, כאילו הם עכשיו יוצאים לאיזה מרוץ, ולא יודע מה, כולם נוסעים ברמת השרון. אז קצת קשה לי עם כל המסביב. אבל אני רואה קצת בסטורי, התמכרת עכשיו לקטע של הכושר. אני התמכרתי, יש לי מאמנת מדהימה, נטלי, שילדה היום, מזל טוב נטלי. מזל טוב, אם את רואה אותה ומצופה בנו. כן, היא מדהימה, היא פשוט נראה לי שעבדה תקופה עם פלוגות האס-אס, ואז היא באה לאמן אותך. באה לאמן אותי, קשוחה מאוד, אבל זה כיף, אתה מרגיש את השינוי בגוף. תקשיב, אני כבר לא ילד, אתה ילד עדיין. אני ילד עדיין. אתה ילד, אז זה כיף לראות את השינוי בגוף, ועדיין בגיל שלי לעשות דברים שלא הייתי מצליח לעשות אפילו בצבא, זה מדהים. נראה לי שמלא אנשים בכללי זה מעניין אותם. אני יודע שאותי שאלו לפני פאודה, ההכנה הפיזית. כאילו, יש איזה משהו שהוא אחר, מלהתכונן, לא יודע, סתם להתאמן רגיל? אני חושב שבפאודה האימון הוא מנטלי. כי א', אנשים לא מבינים את זה, אבל הצילומים הם מאוד קשים. אתה זוכר, אחי, אנחנו היינו במדבר, בלילות, במקומות, שאף אחד לא מבין, ואנחנו כולם צריכים לרוץ על ברזלים ועל... כן, זה חצי מהזמן הישרדות, אנשים לא יודעים. זה אשכרה הישרדות, ואנחנו עובדים נורא קשה. אז זה מנטלי, זה כאילו, גם אתה צריך לשחק, וגם אתה צריך לעשות את ה... להיות בכושר מסוים. אני עכשיו בסדרה החדשה שאני מצלם עכשיו, לנטפליקס. מה שנעצר בגלל הכל. מה שהפסיקו לנו באמצע עכשיו, אז עשיתי אימוני כושר שונים לגמרי. ממה שעשיתי לפאודה. א', החלטתי שאני רוצה להוריד במשקל, אז הורדתי כמה קילוים טובים, וגם הייתי צריך לעשות שם המון, אני נורא פיזי שם. גם בפאודה אנחנו נורא פיזיים, אבל שם עוד יותר. אז ממש הייתי צריך להתאמן כדי להגדיל שריר, כדי להוריד אחוזי שומן, אז היה לי... וגם עם גיל גרנות, אם אתה לא יודע אם אתה מכיר אותו. בטח. שהוא עבד איתי על התזונה, זה ממש, ממש עשה שינוי. הוא גיל כאילו השיטה שלו זה בוא נריב את האנשים כזה, לא? כן, גיל אומר לך, בוא, אתה בן אדם צריך 2500 קלוריות ביום, תאכל 1000. אתה תרזה בטוח. כן. זה מה שהוא עושה. אתה גם רזית, אני איתה... כן. שלוב אחרי.
כן, הייתי יחסית גדול, גם במסה וגם בכלל, גם להוריד את הקילוגרמים המיותרים האלו. אבל זה קשה עם הקורונה, תקשיב, אחי, אני עכשיו, אני מבשל מלא. שלשום... בוא נראיתי את ההוגות שאתה עושה. ראית את ההוגה שעשיתי? אני עשיתי הוגה, פעם ראשונה בחיים שלי, הוגת שמרים. אולי אתה צריך לקחת את הענק הירוק, אתה רח מבפנים. אני רח מאוד מבפנים, אחי, עשיתי הוגת קינמון מטורפת. היה ממש כיף. תקשיב, כל הזמן שואלים אותי, אנשים שאלו אותנו לפני השידור, האם תהיה פאודה 4, אז כן. יש פאודה 4, עידן מת בפרק הראשון. לא, ברצינות רציתי לשאול אותך, רשמתי את זה פה. נו. כי גם אנחנו לא יודעים, גם השחקנים בסוף לא יודעים. אם אתה יכול לתת, טוב, זה עוד מוקדם, אבל אם אתה יכול לתת אפילו איזה סיפור רקע, איפה זה הולך לקרות, מה בערך אנחנו... א', לא. אני יכול אחרי זה לספר לך בשקט, אבל בגדול אנחנו... זה מאוד קשה, אתה צריך כל פעם לעשות משהו יותר טוב מהדבר הקודם. אני חושב שהעונה הזאת היא האחרונה, לטעמי, היא העונה הכי טובה שהייתה לנו. אני אמרתי את זה מההתחלה, אני מסכים. ולהתעלות על זה, זה מאוד מאוד, מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. אז אנחנו צריכים למצוא עולמות אחרים, לפרוץ את הגבולות שהיינו בהם כל הזמן. אני פעם, בפאודה 2, שהייתה פרמיירה בארצות הברית, למעשה שזה הגיע לארצות הברית, רק אז באמת קיבלתי את הגל הגדול. הייתי בטוח שפה זה ה... פה ההצלחה. פה ההצלחה, ורק כשזה עלה בארצות הברית, באמת התחלתי לקבל את כל התגובות, זה היה, אני לא האמנתי, אני זוכר ממש שנחתי בניו יורק בירח דבש שהייתי, והבל בוי הסתכל עליי בבאסה שאני ישן במלון כזה זול. באמת? הוא היה בטוח שהשחקנים של פאודה ישנים במלונות בפנטאוס. כן. ואתה חווה את זה, אני בטוח שאנשים בבית יודעים, אתה חווה את זה בטרפת. כן. מה... אמרתי לך, יש לי כאילו, יש לי שני חיים בעצם. יש לי את החיים בחול ואת החיים בישראל. חיים בישראל, זה חיים בישראל, אחי, זה... רגיל. זה רגיל, זה אנחנו, אתה יודע, אין... לאן אתה יכול, עד לאן אתה יכול לעוף? אנחנו, אתה יודע, במקום הטבעי והבסיסי שלנו. דווקא בארצות הברית, אתה מקבל את כל העוצמות הגדולות, כי גם כל מה שקורה שם הוא הרבה יותר גדול. כן. כשאתה הולך לאירוע, אז האירוע הרבה יותר גדול. כשאתה מגיע לפה בארץ, מישהו רוצה לך סלפי, עושה איתך סלפי בחוץ וזה, ואתה... שם האנשים עומדים בתור, יכולים לעמוד אנשים, נגיד, 700 איש בתור, להצטלם איתך. ואתה עומד, ואתה אחד, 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 אתה חכה להצטלם איתו. באירועים גדולים כאלה. כל שטיח אדום, זה שטיח אדום, לא כמו בארץ שיש שטיח אפור. זה שטיח אדום, זה כל ה... אני זוכר ממש בקטע של המוזיקה, שהיה רגע שאמרתי לעצמי, שממש, אני זוכר את ההופעה הספציפית, שעמדתי שם ואמרתי, אוקיי, הצלחתי. איך זה היה? מתי זה היה? זה היה ממש לפני ה... זה היה בשוני, של אחרי חלק מהזמן, אחרי שהוצאנו את האלבום של חלק מהזמן, שפתאום ממש נהיה אייפ סביב הדבר הזה. וחשבתי על זה הרבה, שאז אתה ויעקב הייתם בארצות הברית, ששלחתם כל מיני סרטונים משוגעים משם. כן. אמרתי לעצמי, אם היה לך את הרגע הזה שנעצרת, ואמרת, אוקיי, אני יכול רגע, לא לקחת אחורה במובן של לנוח, אבל עשיתי את זה. אני חושב שכשפאודה אחד יצא, הפאודה הראשונה, אני זוכר, אני חשבתי שזה לא יצליח. באמת, חשבתי שהסדרה, כי אף אחד לא רצה את הסדרה הזאת. אף אחד, לא קשת, לא רשת, לא עשר, אף אחד לא רצה את הסדרה. אז אמרתי, אולי זה באמת לא משהו, לא סדרה כזאת מדהימה. אבל כשהיא עלתה, אני זוכר שהלכתי עם תומר קפון לשוק הפשפשים ביום שישי לשתות בירה. לא הבנתי, ופתאום כל שוק הפשפשים אחי, כל הרחוב, פשוט בצרחות, כמו הביטלס, קפצו עלינו ומצלמות וזה, ואמרתי לתומר, מה זה? כבר הצלחנו, ובאמת הצלחנו, זה היה הרגע. אני חושב שאחד הדברים תמיד שואלים אותי, מה השינוי הכי גדול שחל בי בעקבות פאודה? אני חושב שאין בי את הצורך להוכיח יותר לאף אחד כלום. חיצוניים, אין... זה רק לעצמי, אני מאתגר את עצמי, הבחוץ כבר לא מעניין. אני זוכר, תקשיב, אני זוכר אותך, בהתחלה, אני זוכר אותך בכוכב נולד, ואמרתי, ואמרו הלוחם המזמר כזה, נכון? היית הלוחם המזמר. כן, הלוחם הרגיש המזמר. הלוחם הרגיש המזמר. וזה הזכיר לי מאוד את מאיר אריאל. כאילו, כמאיר אריאל הוא היה הצנחן המזמר.
ואני חושב שהסוד, אני נקשרתי אליך מההתחלה, בגלל, מצד אחד יש לך חספוס, זה משהו מאוד דומה קצת. מצד אחד, כלפי חוץ אנחנו חוספסים, אנחנו גברים, גברים. גדולים. כן, אבל מצד שני יש לך בפנים כל כך הרבה עוצמות רגשיות, שאני הייתי, אני נמסתי לתוך זה, ואני זוכר שפעם ראשונה שנפגשנו, אתה זוכר איפה זה היה? בכפר איזון. כפר איזון, זה היה, עשינו למותה שם איזה משהו, ו... אני זוכר שראיתי אותך ואמרתי לך, אני חייב, עידן, אני חייב, אתה משחק, אתה נורא רציתי לעבוד איתך, נורא רציתי ל... כי התחברתי אליך עוד לפני שידעת שהתחברתי אליך. כן, אני זוכר גם את זה, אני כל הזמן אומר את זה, ששואלים אותי איך הגעתי לפאודה, אז אני אומר, זה חיבור הכי... זה כאילו דבילי להגיד, אתה יודע, גם לי כאב בפני... מה זה כאב? אתה יודע, בסוף הגעתי לאודישן. הייתי כל כך הרבה שחקנים שאני בטוח שסיימו בתי ספר למשחק, ועבדו קשה מאוד בשביל זה, בסוף החיבור שלנו, החיבור של, אני זוכר, דיברנו על אומנויות לחימה ועל הצבא, נכון. והחיבור באמת של המקום הזה החברי, כמו בצוות באמת. ואני חושב שאולי את זה הרבה אנשים מפספסים. כאילו, הקליק הראשוני הזה בסוף גם על הסט, הרבה פעמים שאלו אותי אם אני רוצה להיות שחקן בדברים אחרים, אני חושב שאולי בהמשך, אבל זה יהיה לי גם מאוד מאוד קשה. זה מאוד שונה מהחוויה הזו שמציירים בפאודה, שהיא חוויה של... איך, כי אתה נכנסת בעונה השנייה בעצם. כן. שזה צוות, היינו צוות כבר. היינו כמו צוות של מילואים. איך הרגשת בהתחלה כשנכנסת? אני זוכר ממש את העלה אש בבית שלך, עוד לפני שהתחילו... לפני שהתחילה העונה, באתי עם איזה 4,000 ארגזים של בירות וכל מיני כאלה. תשמע, זה מוזר, זה כמו באמת להגיע לחבר'ה שהם כבר יחד ואורגנים, ויש להם את הצחוקים שלהם. ורגע למצוא את המקום שלך וגם לנסות לעשות את זה בעדינות, כי גם אתה יודע, אני לא מקצוען, לא באתי מהמקום הזה של משחק ולמדתי על הדרך. וואלה, קיבלתם אותי באהבה תוך שנייה. זה היה, כי זה היה חיבור אמיתי, כי אנשים לא מבינים, אבל הצוות של פאודה הוא באמת צוות, הוא כמו צוות, בצבא. כן, כמו בצבא מאוד. אנחנו ממש, עד עכשיו, כולנו בקשר כל הזמן, היום כשבאתי בדרך ודיברתי עם בועז קונפורטי, אנחנו כאילו כל הזמן בקשר. אנחנו, זה אחר. גם, טוב, רונלי עשתה לנו שיימינג בעיתון לפני כמה זמן, עם הסיפור הזה שאמרה שאנחנו יוצאים לפעמים בערב, ואוכלים שיקורים ברחוב בתל אביב וזה. זה היה מצחיק אבל. זה היה מצחיק. והיינו... אז זה סיפור אמיתי. כן, אתה זוכר? אני פשוט הייתי קצת שיקור, אני לא זוכר. אבל היינו כל הצוות, הלכנו ופשוט שתינו ושתינו ושתינו, והסתובבנו בדיזינגוף, ברחוב דיזינגוף, עמוס הברים ואנשים. אנשים רואים אותנו מתנדנדים מצד לצד, אבל... אבל היה מצחיק, היה כיף. זה החיים. היה מאוד, מאוד כיף. אבל זה היה... תקשיב לזה, אני כשצילמתי עכשיו בניו יורק, אתה לא הגעת, לא יכלת. נולדה לך ילדה. אבל כשהייתה לי את היום הולדת, וכולם הגיעו, כל הצוות הגיע אליי הביתה לניו יורק לעשות את היום הולדת, זה היה אחד האירועים הכי מרגשים שהיו לי בחיים שלי. אני הייתי, גם הייתי מאוד, הייתי בודד שם, הייתי מאוד לבד, ופתאום כל החיבוק הזה והאהבה שהתגעגעתי אליהם. זה קטע, ומצד אחד אני, אתה יודע, אני היוצר של הסדרה, ו... כן, אבל... נכון, אתה משחק בתוך ה... ומצד שני אני בתוך החבר'ה, כאילו אנחנו חבר'ה ביחד. אז כל מיני האיזון הזה הוא נורא, אני כאילו מתמסר לחבר'ה יותר מליוצר, זו האמת. ובמקום הזה של הבדידות, אני יודע שמוזיקאים, אני לפחות, אני מנסה להילחם בזה כל הזמן. שזה נטייה ל... לא יודע, נטייה להתבודד, או אפילו לשמור על המקום ה... לא אקרא לזה עצב, אבל לשמור על איזה מקום שהוא לא מתמסר עד הסוף ל... חוצה. כן. אני לא מבין, אני רוצה לשאול אותך, זו שאלה שאני סוחב איתי הרבה זמן. כי אתה משורר חוץ משאתה מוזיקאי, אתה משורר, אתה כותב שירה. תודה. והרבה פעמים כשאתה כותב שירה זה משהו מאוד אינטימי. זאת אומרת, זה דברים, אתה יודע, אני שלחתי לך עכשיו איזה משהו שכתבתי, זה מאוד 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 אינטימי. ואני מנסה להבין איך אתה אל מול העולם עם הדבר הזה. כי אתה בעצם, אתה פותח את הלב שלך, אתה פותח את הנשמה שלך, את כל המחשבות הכי אסורות שלך, הכי... נכון. הכי דברים שאתה אפילו לא, לדעתי, אתה בטח אגב עם מרים אתה לא מדבר עליהם. אני חושב שאת רוב הדברים שאני שר, אם אנשים היו יודעים כמה זה מהחיים שלי, או כמה... אין לי את היכולת לדבר אותם, בגלל זה אני כותב אותם בשירים, אז הם עוד יותר היו מתחברים לתוך הדבר הזה. יש...
בכלל אין מה לעשות, תמיד שאנחנו שמים את זה בפילטר של שיר, אז יש מנגינה ויש משהו שמסתיר את זה, אתה יודע, נגיד, טוב, עדיף שאני לא אשתמש במשפטים ספציפיים, אבל באמת הדברים הכי הכי אינטימיים, כמו שאתה אומר, שאנחנו אומרים כלפי חוץ לאנשים שאנחנו אוהבים, זה, אם היית אומר את זה בלי מנגינה וגיטרה, זה... זה קשוח. קשוח מאוד. גם אני אגיד, יש לך את השיר, אני רוצה לכתוב לך שיר... שתחשבי שהוא מושלם. שתחשבי שהוא מושלם. אז אני אומר, למי כתבת את זה? אתה מבין? למי כתבת את זה? אני, אל תענה לי, אבל זה, זה... לא, אני מבין את השאלה שלך זה, לגמרי. זה כאילו נורא, נורא אינטימי, אני מרגיש שזה משהו שאני... שהוא איזה מפת... אם אתה מצליח זה לפתוח... זה גם לא רק על מי, כמו ה... אז מה, עד, פה, עד, עד כה היא לא חשבה? שכתבת משהו כזה? נכון. זה נכון. המקום שלך, שאתה לא מוכן להאמין שהאישה שלך, היא לא יודע, נגיד עכשיו אתה משחק ב... בסדרה, וכולם אומרים לך כמה אתה שחקן מדהים, וכמה אתה מצליח, ודווקא אצלך, בסנטר שלך, אתה מרגיש שלא רואים את זה. כן, ברור. זה הדבר, אולי, יש שם שורה שאני אומר, שתסתכלי עליי נקי כמו בהתחלה. ואני חושב שהרבה אנשים, יש איזה בחור שקעקע את זה על היד, שהבת זוג שלו נפרדה ממנו, הוא קעקע את זה על היד. וואו. ושראיתי את זה, זה הכי קרוב למציאות שבה אולי השורה הזאת נכתבה. אבל... אתה כותב גם על דברים שקרו לך בעבר, ואז או שאתה רק על, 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 על ההווה. אני כותב כאילו בלי ציר זמן, בכלל, וגם בלי... זה לא אני, כאילו. אז מי זה? קומות. הרבה פעמים אני סתם אשליך את זה על משהו אחר כדי שיהיה לי קל לכתוב את זה. מה זאת אומרת, אתה לוקח דמות של מישהו אחר, ומספר את הסיפור אחר, שלו? כן. וואלה. אפילו... סיפור, לא משנה, לא אשתמש פה בשמות, כי זה בסוף אנשים שיש אפילו סיכוי שרואים אותנו, אבל ממש את החיים שלהם, את הכאבים שלהם, את ה... מדהים. ואתה משתף את מרים בהכל? לא. לא. אני גם לא... לצערי, כבר הרבה הרבה שנים אני לא משתף אף אחד, לא רק... למה לצערך? כי זה גם חלק מהדבר הזה, שאמרתי לך קודם, הבדידות היא... היא מקום שאתה מנסה לשמור עליו כמה שיותר, ככל שאתה יותר ויותר בחוץ, אז אתה מרגיש שזו הפינה רגע שלך לדבר אמת עם עצמך. כן. וברגע שאתה משמע את זה למישהו שאתה אוהב, או מישהו קרוב, הוא אומר לך... עליי? זה עליי המשפט הזה? זה עליי, זה טוב, זה רע, ישר כן. אוטומטית יש לך כל מיני דברים שאתה רוצה לכוון את זה לשם. כן. דרך אגב, לא נראה לי שזה שונה מכתיבה של מונולוגים. כן, אבל מונולוגים אני הולך עם דמות. זאת אומרת, אני הולך עם הדמות. יש בה המון ממני, אתה יודע, יש מונולוגים בסדרה שהם המון ממני ומאבי, מהדברים שאנחנו חווינו באמת, באמת בחיים שלנו. אבל אני הולך עם הדמות, והדמות, אני יכול לכתוב מונולוג של טרוריסט שכותב, זה לא אני. אני מתחבר אליו, אני בתוכו. כן, זה חלק ממך. כן, אבל זה חלק ממני שאני מרגיש, שככה אני הייתי מבטא את עצמי אם אני הייתי שם. אתה יודע, במנסים, זה שיר הנושא של פאודה 2. אני שר משפט שקיבלתי עליו בראש מכל מיני ארגוני זכויות נשים וכולי. מה? וכולי. כשרע לי, אני אחריב לך גם, עד כדי כך אני אוהב. אוקיי? כן. אז אני לא יודע אם הייתי אני... כמו שאני, אני לא יודע באמת אם יש לי את היכולת להכאיב ככה, כמו ש... זה לא להכאיב פיזית, זה להכאיב... עדיין. כן. אבל המקום הזה שאתה... נראה לי שבסוף אתה לא כותב... אם כל הזמן תחשוב, או תהיה במודעות שאתה כותב, אז אתה תכתוב... לא, ודאי, אסור. זה העניין, אתה צריך לתת לזרם התודעה, כן. לצאת החוצה, ואז לתת להשלכות, לראות איך זה משפיע על אנשים אחרים. אני אצלי זה, אתה יודע, אתמול ישבתי עם איטל, עם אשתי, אגב, היו לי מלא שאלות, אם אני רווק, לא, אני נשוי, יש לי שלושה ילדים, והכל, ומאיטל אמרה לי, אתה אוהב לברוח. היא אומרת לי, אתה עכשיו בבית, אתה לא יכול להיות בבית כל כך הרבה זמן, וזה נכון, אני חייב לטוס, אני חייב חופש, אני חייב חופש כל הזמן, אני תן לי מרחבים, תן לי לחקור, תן לי החוצה, החוצה, החוצה. תמיד היה? כן. אני גדלתי במדבר יהודה, אחי, אני לא גדלתי בעיר. אני גדלתי במדבר יהודה, גדלתי עם חמורים וסוסים וכבשים ובמדבר. ככה גדלתי. אני רק תיתן לי לצאת החוצה, תן לי לקחת את הג'יפ שלי ולנסוע לעשות מדורה לבד בערבה. אם עכשיו נגיד, כסף זה לא אישו. כן. פרנסה, זה לא אישו. אתה יודע שאתה לא צריך יותר לעבוד בשביל כסף. מה...
מה הייתי עושה? כן, אותו דבר, אותו דבר? אותו דבר. מדהים. אותו דבר, אולי טיפה בפחות לתת על הגז. אבל השאלה הזאת שאתה שאלת עכשיו, שינתה לי את החיים פעם. אני עבדתי פעם בחברה שקראו לה ביפקול, שתעסקה בתקשורת בירושלים, ניהלתי את סניף ירושלים של ביפקול. היו לי מלא עובדים, הייתי הולך עם טיק ג'יימס בונד, הייתי הולך עם בגדים יפים, עשיתי מלא כסף, ואז פגשתי בחורה שקוראים לה קטיה. קטיה, אני מקווה שאת רואה אותנו, כי שיניתי את החיים. וקטיה, היינו ביחד, והיא שאלה אותי שאלה, את השאלה שאתה שאלת אותי עכשיו. אמרה, אם היה לך עכשיו מיליארד דולר, היא קראתה אותי, הולך לעבודה מבואס. אמרה לי, אם היה לך מיליארד דולר עכשיו, מה היית עושה? אמרתי לה, הייתי הולך להיות שחקן. אמרתי לה, אז בוא, לך תהיה שחקן. אמרתי לה, לא יודע, אמרתי, בוא נפתח, אז היה דפי זהב, אחי. היא פתחה, אמרה, שמעתי שניסן נתיב זה הבית ספר הכי טוב בארץ. היא התקשרה, נתנה את הטלפון, אמרה, דבר איתם. אמרו לי, תקשיב, אנחנו סיימנו כבר את המבחנים, יש לנו עוד שבועיים, נגמרים כבר המבחנים. כאילו, בניסן נתיב יש יומיים, יומיים ויום של מבחנים. אמרו, כבר הרכבנו כיתה, 17 התקבלו מתוך מאות, תבוא שנה הבאה. עכשיו, אני, אין לי, לא מקבל לא. אמרתי להם, אתם חייבים לראות אותי, אין מצב שתגידו לי לא. אמרו לי, אתה לא בא, התקשרתי למחורת, אתם חייבים לראות אותי. אמרו לי, אוקיי, סבבה, תבוא, אבל אתה לא מתקבל, שיהיה לך ברור, אתה לא מתקבל, תכין שני מונולוגים. זה השבוע לפני תחילת הלימודים. באתי, עשיתי שני מונולוגים, ניסן נתיב בעצמו ישב שם, אמר לי, תקשיב לי, אתה חוצפן, אתה לא מתקבל. אמרתי לו, בסדר, רק תראה אותי, תגיד לי שאני לא מתקבל, הכל בסדר. עשיתי את האודישנים, את השני מונולוגים, ובהרגשה שאני לא מתקבל, שהכל ממשיך בחיים שלי. 24. ויום חמישי, יום ראשון מתחילים הלימודים, יום חמישי אני מקבל טלפון, ליאור, התקבלת לניסן נתיב, תבוא ביום ראשון ללמוד. עכשיו, כל הכיתה שלי, הם היו אמנים כאלה, הם כאילו חיו את הדבר, הם חלמו להיות שחקנים שנים, הם התאמנו לזה, עשו מלא מבחנים, ואני באתי כזה, כאילו, זרקו אותי לשם. הייתי מאוד, מאוד שונה מכולם, בשנה הראשונה לפחות, היה לי מאוד קשה ככה להיכנס לתוך זה, אבל... בסוף, הלכת עכשיו לשחק, וזה לא שתפקיד ראשון עשית ב... אחי, לא הצלחתי. אז אני אומר... לא הצלחתי. אני כשאני... איך מתמידים עכשיו כל השנים האלה? אני לא יודע אם אני עכשיו במוזיקה 10 שנים עכשיו, צריך... להופיע בברים. תחשוב שאתה צריך להופיע בברים עכשיו 10 שנים. זה נורא קשה, אחי. אני עד גיל 40, לא הצלחתי. כאילו הצלחתי, עשיתי דברים, הכירו אותי בתעשייה. מגיל 24 עד גיל 40 אתה מנסה? כן, מנסה אחי, משחק, עושה פה סדרה, שם סדרה, פה תפקיד קטן, שם תפקיד קטן, פה תפקיד גדול, אבל... הופעות, הייתי בתיאטרון קצת, עשיתי, זכיתי בפסטיבל אקו, הייתי כזה אחרי הצגות ילדים תקופה. אבל התמדתי, תמיד אבל, תמיד, היה לי עוד משהו. ואני חושב שזה נכון לכל שחקן, אם צופים בנו שחקנים, תמיד שיהיה לך עוד משהו, כי אני חושב שהאגו שלנו והנפש שלנו צריכה חוויית הצלחה. אז אתה חייב להצליח במשהו אחר. אז הייתה לי חברת הפקה, ועדיין יש לי חברת הפקה לפרסומות, ועבדתי במשרד פרסום, הייתי מנהל קריאיטיב, בגיטם, תמיד הצלחתי במקומות אחרים. עד שנתתי את ה... אני זוכר שאמרתי למיטל, התפטרתי מגיטם, ואמרתי לה, אני רוצה לכתוב סדרה, את פאודה. עכשיו הייתי עם ילדה קטנה בבית, לא לנו, אתה יודע, לא לנו הרבה כסף, לא לנו, אתה יודע, כרגיל. ושאלתי אותה, מה לעשות, מיטל? הציעו לי עכשיו מחברת הפרסום הכי גדולה בישראל, דיל מטורף, אחי, שאני קונה דירה תוך שנתיים. תבוא להיות סמנכ"ל קריאיטיב אצלנו. אמרתי לה, מיטל, אני התפטרתי כדי לכתוב סדרה, וקיבלתי עכשיו את ההצעה הזאת. מה אנחנו עושים? לא ידעתי מה לעשות. אמרה לי, לך עם החלום ומזלי מדהימה וגאונה, וכתבתי את הסדרה, וזה שינה לנו את כל החיים, ממש. לי ודע. איפה עבדת? איך קראו לחברת פרסום? גיטם. נו, חברה... כן, כן, חברה גדולה, מצליחה. חברה גדולה, מאוד, כן, כן. ואת אבי איפה פגשת בתוך הדבר הזה? את אבי אני מכיר מירושלים. אחי, ירושלמים. שני ארסים ירושלמים, זה המדהים, אחי. שאנחנו בסופו של דבר שני ארסים ירושלמים. שגם אתה ארס ירושלמי. שבעצם בסופו של דבר אנחנו מערבבים את העולם. את אבי הכרתי עוד שהיינו צעירים, רקדנו באותם דיסקוטקים בירושלים. הוא צעיר ממני ב3 שנים, אני חושב. וכשהתגייסתי לצבא, הוא התגייס גם אחרי לדובדבן. היינו ביחד בצבא, כל אחד בצוות שלו. ושנים לא דיברנו, ואז נפגשנו באיזה אירוע, בשטחים, לא משנה מה. ואז הוא גם שאל אותי גם שאלה מדהימה, הוא שאל אותי אם יש לי חלום. אמרתי לו, כן, לכתוב סדרה על יחידת מסתערבים ועל המחיר שהם משלמים. אמר לי, יש לי גם חלום כזה.
הוא אמר, יאללה, בוא נכתוב. אמרתי לו, יאללה, בוא ננסה נכתוב. וישבנו, בחיים לא כתבנו תסריט, לא כתבנו כלום. באיזה גיל זה? בגיל 39-40. אפשר להצליח, אחי, בכל גיל. אין פוקסים כאלה, אבל. זה עבודה קשה. זה מטורף, אבל. אתה מאמין במזל? אתה חושב שיש דבר כזה? כן. כן, לגמרי. אני מאמין שאתה צריך לעשות לו חינה, וצריך להכין את הקרקע בשביל שהוא יבוא. אבל... בטח. אני דווקא, אני חושב שמזל זה, אני לא יודע, יש לי המון ויכוחים עם עצמי על הדבר הזה, על המזל, על ההשגחה האלוהית, על מה זה הדבר הזה. ואני חושב שיש השגחה, אבל בסוף אתה צריך לדעת לזהות הזדמנויות, כי לכל אחד בעולם, לכולנו, כל הזמן עפות הזדמנויות, ואנחנו לפעמים לא שמים לב אליהן. לא אכפת לנו, לא בא לנו, זה לא מתאים עכשיו. מסכים. ברגע שאתה מזהה את ההזדמנות... מזל זה גם לדעת שאחרי הרבה פעמים שנכשלת, עדיין לחפש איפה... אתה צריך פעם אחת לזכות. נכון. כביכול. נכון. אבל זה גם מזל. כי יש כאלה שמפסידים כל החיים. נכון. זה גם קל לנו ממקום של, נראה לי, של... שהצלחנו. בדיוק. כשאנשים שהצליחו, זה שיחה שיש לי הרבה עם כותבים צעירים, ולפעמים שאני הולך הביתה, אני שואל את עצמי אם... אם הייתי דוגרי עד הסוף איתם. כי להגיד את הדבר הזה שכל אחד יכול להצליח בכל גיל, אני כאילו מאמין לזה, אבל יש בזה גם משהו שהוא נורא מפחיד לקחת על זה אחריות. כן. להגיד את זה לבן אדם, שהוא נכון. רואה אותך כמנטור, או רואה אותך כמישהו שחווה הצלחה ויודע לתת לך טיפים. נכון. זה משהו שאותי היום מאוד מאוד מפחיד לבוא ולהגיד. דרך אגב, זה הסיבה שאני לא הולך להיות... שופט, מנטור בתוכניות, זה נראה לי תמיד כמו להבטיח משהו שאתה לא יכול לעמוד. נכון, נכון, זה מעניין מה שאתה אומר. באיזה גיל אתה הצלחת? וואו, זו שאלה מורכבת. באיזה גיל התחלת? באיזה גיל היית? 23. 23 זה היה בכוכב נולד? כן. ואיך הרגשת? זה היה סתירה על הפרצוף? כי אתה באת בכלל ממקום אחר, באת מהצבא, באת מירושלים. מקבע, כן, ממש מקבע. לא חטפת איזה סלאפ על הפנים? כי ההצלחה הזאת יכולה... אני תמיד אומר שאם אני הייתי חווה את ההצלחה שלי היום בגיל 23, הייתי משתגע. וואו, לא חטפתי זפתא. חטפתי, אני בטוח, אבל לא האמנתי בעצמי גם אז, גם שהצלחתי. לקח לי כמה שנים... דיברתי על זה, האמת, השבוע באיזשהו רעיון, שלקח לי הרבה שנים להגיד לעצמי שאני טוב במה שאני עושה. וואלה. ושאתה הולך ממקום כזה, שאתה לא... שאתה רגע זורם, אני זוכר אפילו שעוד האלבום הראשון שיצא, וכאילו תארים, ושיר השנה, וזמר השנה, וכל הבלגנים האלו, ועדיין אני לא מרגיש את זה בפועל, אני גר באיזה דירה... אתה גר בדירה מקסימה, אחי. היום. כן. אז גרתי בדירה שעובר ב... והיית עם מרים בתקופה היא? לא. אז נראה לי שזה יכול לבלבל מאוד. זאת אומרת, ההצלחה מושכת אליך מלא סוגים של אנשים. כל הזמן. כולם נורא רוצים להתקרב אליך. ורוצים להיות איתך. וההזדמנויות הן גדולות מאוד בכל התחומים. אני חושב שלמזלי, לי יש סנטר, לי יש משפחה עכשיו, אז אני... כן, אתה גם עזוב, אתה גם בן אדם הרבה יותר מבין היום. כאילו, תחשוב שאני בסוף בן 23, הגעתי ממסגרות שהן דיקטטורה. צבא זה דיקטטורה, אומרים לך מה לעשות, ואתה אומר לדרג מתחתיך מה לעשות. ואני לא חייתי ככה. הייתי סגור בדירה שלי שם ב... גם אחרי ה... כן, הייתי במקום כזה ש... אני גם ממש זוכר את הפגישה, הייתה לי פגישה עם איזה מפיק, לא משנה שמו, שממש אמר לי דברים מאוד מאוד קשים על המוזיקה שלי. אני זוכר, סיפרת לי. כן, סיפרתי לך את זה. זה כיף, זה כיף שמישהו אומר לך דבר כזה. וזהו, הוריתי לרצפה בשנייה, ואני אמרתי לעצמי שאני מהדירה הזאת לא יוצא, אני הולך לכתוב פה 50,000 שירים, וזה בסוף השתלם לי, השיחה הזו היא עשתה לי הרבה הרבה דברים, וזה גם השאיר אותי באיזשהו מקום של לא להאמין, שזה משפט בפרקי אבות שאומרים, שלא יאמין אדם בעצמו עד יום מותו. מעולה. אז הרבה פעמים אני אומר את זה לעצמי בדרך. אתה יודע, לי פעם התקשרה איזה מלהקת וביקשה ממני לעשות איתי שיחה. והלכנו לבית קפה, והיא אמרה לי, תקשיב ליאור, לדעתי כדאי לך לוותר. וואו. כן, אני לא חושבת שאתה... תיאטרון אולי כן, אבל על המסך אתה לא תופס. איזה רע, ליזום איתך שיחה כדאי. היא יזמה איתי שיחה כזאת, ואני כל כך מודה לה על זה, על הדבר הזה. כי כל הלואים האלה,
כל פעם שאומרים לך לא, אתה יודע, יש במשחק דבר כזה רצון ומעצור, איך אתה בונה דמות. בכל דמות יש רצון לחיים, משהו שהוא כן, איתו הולך, ויש מעצור, יש משהו שיוצר אותו בדרך. וככל שהמעצור יותר חזק, הרצון מתגבר. אתה מבין? אז אצלי, ככל שהמעצורים היו חזקים יותר, הרצון שלי התגבר עוד יותר ועוד יותר, ואני חייב להוכיח, חייב להצליח, וחייב להצליח. והיא הייתה בדרך שם, ואני נורא, כשקיבלתי את פרס שחקן השנה, עודדת על הבמה? לא הייתי על הבמה, כי הייתי בארצות הברית, אבל מיטל אשתי קיבלה את הפרס. אבל אם הייתי, הייתי מודלה, לא בשם שלה, אבל הייתי מודלה על הלא הזה. חשבתי על זה הרבה. אמרתי פעם אחת גם, הייתי, אחרי שקיבלתי איזשהו אלבום זהב כזה, אז אני ממש משתדל לא לתלות אלבומי זהב באולפן. אין לך פה. כן, יש אחד שם שהוא... נכון, מוכבא מאחורי הספה. מוכבא מאחורי הספה, כן. אני ממש ממש משתדל לא לעשות את זה כי... כדי שלא יקרר אותי בעשייה. אבל ממש באותה פעם, באותה הופעה רציתי גם לעשות את זה. כשקיבלתי את האלבום הזה רציתי להגיד לו... להגיד למפיק. כן, תודה רבה על השיחה הזאת. אבל תשמע, בסוף מגיע לו גם הרבה... גם נראה לי למלהקת הזאת מגיע. מגיע לה הרבה, כן. היא נתנה לי בוסט לתחת. היא כתבה לך משהו, אני מתנצל את לא, זה, כלום. לא, מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום. אבל בסדר, אחי, היא במקומה, ואני במקומי, וזה בסדר. החיים טובים לשנינו. תגיד, בוא ניקח איזו שאלה מה... זה. שאלות? בוא ניקח שאלה. תראה כמה לבבות אנחנו מקבלים. רגע, שנייה, לוסקי פה יעזור לנו, נפתח לנו שאלות. איזה שחקן, ליאור, איזה שחקן מדהים אתה, למה אתה לא משחק בהצגות ותיאטרון? א', תודה רבה. אני לא משחק בתיאטרון ובהצגות כי אין לי זמן כל כך. אין לי זמן לשחק בהצגות. מה אתה רואה? מה זאת אומרת? תיאטרון או קולנוע? קולנוע וטלוויזיה, בוודאות. אחרת הייתי עושה תיאטרון. תיאטרון, תקשיב. תיאטרון זה עבודה מאוד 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 קשה. אתה צריך לעשות את אותו הדבר כל יום במשך שנה. את אותו תפקיד, את אותו סצנה, אותו דבר, ואתה לא רואה, אתה לא בבית, אתה כל ערב לא בבית. יש איזה רעש לעשות את זה מול קהל, לא? נכון, אני מאוד אוהב להיות מול קהל, בגלל זה אני מרצה, בגלל זה אני עושה, אני נמצא מול קהל. אולי יום יבוא ואני אעשה תיאטרון, אני צריך לעשות, למצוא תפקיד ממש מעניין ומרתק, ושיהיה לי קצת זמן בלי צילומים כדי לעשות תיאטרון. איזה שלך, עמדי. עמדי. מי זאת תמר מהשיר? עזוב, תשחרר. שחררנו. מתגעגעות להופעות ולריגוש שמגיע איתן, יהיה לנו קיץ שמח. אנחנו מקווים שיהיה קיץ שמח. אני מקווה שיהיה קיץ שמח, כן. כרגע אני... קיץ הבא יהיה שמח. האמת שזה מצחיק, יש פה גם סיפור שקשור לליאור. ליאור עזר לנו לעשות את הפרסומת לקראת הקיץ. נכון. לא נגיד לכם עוד מה יהיה שם, אבל... את הפרסומת מצחיקה שעשינו לקראת ההופעה בקיסופות בקיסריה. כן. אבל כרגע אין קיסריה. בסדר, יהיה עוד. בעזרת השם. עידן, איך קוראים לבת שלך, ולמה אתה לא מעלה תמונות שלה? לבת שלי קוראים יעל שירין. שירין. זה לא בגלל פאודה. לסבתא שלי קראו שירין. זה גדול. סבתא שלי הייתה נשדידני, זכרונה לברכה. נשדידנים זה סוג של קורדים פרסים. כן. ושירין בפרסית אומר סוכריה המתוקה. זה יופי. לנו, יעל המתוקה. למה אני לא מעלה תמונות שלה? כי אני, מה לעשות, אני נולדתי, דיברנו על זה קצת, אני ארס מירושלים בקצה, ואני מאמין בעין הרע, ואני מאמין בפרטיות, ואני במובן הזה מאוד מאוד מפחד. בוא נראה מה קורה באינסטוש. שאלות משותפות. אחרי ההצלחה ששניכם עברתם ועדיין עוברים, בין אם זה בכתיבת שירים ובין אם זה במשחק, אתם מרגישים שיש לכם מעין מחויבות לקהל מבחינת החומרים שאתם מעלים ומפיצים? אני לא. מה זאת אומרת מחויב לקהל? אני מחויב קודם כל, אני חושב שכאומן אנחנו מחויבים דבר ראשון לעצמנו, לאמת שלנו. אתה לא יכול לרצות את כולם. זאת אומרת, אני יודע שפאודה, אחד הדברים המדהימים שקרו לאורך העונות, בעונה הראשונה, כולם נורא אהבו את הסדרה, אמרו, ימנים אמרו שסדרה ימנית, שמאלנים אמרו שסדרה שמאלנית, כל אחד, ערבים, עד התחברו... היום, זה... עד היום, אבל עכשיו, למשל, בעונה השנייה חשבו שאנחנו חתכנו ימינה, ובעונה האחרונה חשבו שאנחנו חתכנו שמאלה, שנינו שמאלנים יותר. אנחנו מציגים את האמת שלנו, ואנחנו לא יכולים לברוח ממנה. וברגע שאתה לא נאמן לאמת שלך, אז האומנות שלך היא כבר לא אומנות, היא משהו מטעם, ואנחנו לא רוצים... אני חושב, אבל אולי משהו שאותי מעניין בשאלה הזאת, עכשיו שאתם יושבים בחדר כותבים,
כמה פעמים עד שמחליטים על קו עלילה? נגיד שאתה אומר, זה לא מספיק חזק, פאודה שלוש יותר חזק מזה. אני מסתכל, אני לומד שפאודה שלוש, מה אנשים מאוד אהבו? היה המון אקשן. טוויסטים והרבה סצנות רגשיות. אנשים נורא התחברו לסצנות הרגשיות שהיו בפאודה. פעם ראשונה שראו אותנו בצורה שאנחנו היינו. כן, נכנסו קצת לתוך הדמויות. כן, פנימה, ממש היינו, חשפנו את עצמנו מאוד. אני חושב שזה חלק שמאוד חשוב שכדאי שיהיה. אז, אבל אני לא מנסה להשוות ולא מנסה להיות, אני מנסה, אנחנו שנינו, גם אבי וגם אני מנסים להיות הכי אמיתיים עכשיו, ברגע הזה. אתה יודע, אנחנו כותבים, יש לנו המון פרויקטים, ובכל פרויקט שלנו אנחנו מנסים להיות באמת של הדבר עצמו, ולא... אני גם, אני חושב שבמקומות של כתיבת שירים, אז כמו שאמרתי קודם, כל פעם שאני מרגיש שמזדחל איזה שקר שם, אז אני דווקא מנסה להשליך את זה ממני, שזה לא אני, ורגע לנסות שחרר את זה, גם, לא להשוות את זה למשהו שכבר עשיתי, לא לעשות אפשר, לשירים... אתה יודע גם מה אומרים, אומרים שאתה נבחן על הדבר האחרון שעשית, שזה נורא. כי בסוף אנשים שופטים אותך על הדבר האחרון שעשית. על השיר האחרון שיצא לך, על הסדרה האחרונה שיצא לי, על המשחק האחרון שעשיתי. הם מחכים להגיד, הוא איבד את זה. הוא איבד את זה. כן, ואנחנו נאבד את זה מתישהו, סביר להניח. אבל בסוף אנחנו לא נהיה רלוונטיים כמו עכשיו. אז יש לנו עכשיו כמה שנים טובות ליהנות מהדבר הזה, בידיעה שזה לא נצחי. שזה... כל חולף, כן. כל חולף, וצריך לקבל את זה באהבה. סיפור טוב בעניין הזה. שהגעתי לכוכב נולד, יש אישה מדהימה, קוראים לה ענבל מרום. אז כולם כזה, אתה יודע, כל המפיקים באו ואמרו, אתם הולכים להיות כוכבים, ואתם הולכים להצליח, וכל המדינה תדבר עליכם, וזה באמת היה רייטינג מטורף בזמנו. וענבל הזאת, היא אמרה, היא כאילו באה לדבר, והיא באה להוריד אותנו. היא באה לנו, תקשיבו, רגע אחרי, אף אחד לא יזכור אותך. אני רוצה שתרשמו לכם במחברות, רגע שאחרי זה. ורשמתי כזה, התביישתי, כי אף אחד לא רשם. אז רשמתי לי בראשי תיבות, ויצא לי רש, שזה אני. כן. וברגע שאחרי, שאתה יורד, כולם עניים, וכולם חוזרים למקום הזה. ובכלל, הסיפור הזה של הצלחה, אם אתה מאמין לה, הרבה פעמים אתה... אסור. בהוליווד רפורטר היה הבטחת השנה. והייתי הבטחת השנה. וואו. ואז... מישהו, איזה בעיתון אחר, כתב לי, שעשה לי רעיון, ושאל אותי, ואם אתה לא תהיה, לא תצליח, לא תהיה הבטחה, כאילו, הבטחה לא תתקיים. מה יקרה? ואמרתי לו שהחלום שלי היה לפני שלמדתי משחק, כשהייתי ילד, זה להיות פקח של רשות שמורות הטבע. להיות עם הג'יפ הירוק, עם כלב מאחורה, רואה גרמני או מלנועה, ולנסוע ולהציל מטיילים, ולעזור, ולחיות ועניינים. אמרתי לו שאם אני לא אצליח, מקסימום, אני הולך להיות פקח ברשות שמורות הטבע. אופה, קפטן אמריקה נפל לי. אתה יודע שאתה כתבת את השיר, אני רוצה, בפאודה, ישבנו, אתה זוכר שישבנו בקרוון? איזה חמש בבוקר השמעתי. חמש בבוקר, והשמעת לי אותו, וכל כך התרגשתי, כי זה שיר מעולה, אחי. אני מת עליו. אתה מצלם לעוד סדרה בנטפליקס עכשיו, אתה יכול לספר עליה? כן, תראה, האם נכונה שמועה שאתה ועידן מקליטים את אלבום בערבית? אינשאללה. אינשאללה. אני מצלם לעוד סדרה שקוראים לה Hit and Run, שזו סדרה שאבי ואני כתבנו, יחד עם עוד כותבים אמריקאים, שזו על בחור ישראלי, שנשוי לרקדנית אמריקאית, שגם גרים בישראל, והיא נהרגת בתמונת גורה וברח, ואז... הוא הולך לחקור ולבדוק, וכל החיים שלו משתנים בעקבות החקירה שלו, והוא נוסע לניו יורק, ושם הוא מסתבך עם כל העולם. וזו הסדרה. הייתי אותך הולך ממש מכות שם בצילום. מכות, וואי וואי. שם זה אמריקה, אחי. מה, שברת צלע כזה? שברתי צלע, ריסקתי את הקרסול. לא ריסקתי, מתחתי את הקרסול. הייתי שם ממש, כי אני אוהב לעשות את הסטנטים שלי בעצמי. חבל לי גם, תביא אותי בלי צילום. תבוא, אחי, תעשה סטנטים אחר ביחד. אני מת על זה, זה הכי כיף לעשות את הפעלולים בעצמך, זה, וגם בסוף כשחקן, עדיף לראות את, את הפרצוף שלך עושה את הסטנטים מאשר לראות אותך מהגב. ברור, ברור. אז אני מאוד אוהב את זה ויש לזה מחיר. מה הייתה הסצנה הכי קשה מבחינה, נשאל אותך, מבחינה רגשית בפאודה עבורך, עידן? היו שתיים, אחת לא שיחקתי בהן, בעונה השנייה יש סצנה שבועז ויעקב, שזה אלי ואביחי, יושבים שם ומדברים על
במדורה. ישבנו ביחד מאחורי המוניטור. כן, נכון. ודברים שעל פוסט-טראומה, ומה זה אומר גם מבחינת הסביבה. כן. ואני חושב שזו סצנה שראיתי אותה, אז הרגשתי הרבה הרבה דברים שקשורים אליי. בטח במקום הזה של... יעקב יש לו איזה מונולוג שמדהים על חוסר שליטה. אני אפילו חושב שחלק מזה חתכו בעריכה לצערי. אז בקיצור זה אחד הדברים הכי טובים שהיו. וסצנה שאני שיחקתי בה, שהייתה רגשית הכי קשה, נראה לי עם החניקה שם במועדון מגרוף. סצנה מעולה, גומורה. כן. היית שם תותח אחי, הייתה מדהים. סצנה, תודה. ממש, משחק משוגע. סצנה שהתכוננתי עליה הרבה פה. אני יודע, וואלה. תקשיב, לקחתי את בנייה ברבי הזמר. זה עצוב לשמוע, הוא בדיוק הקליט פה שיר אצל פטריק. נו. ואמרתי לו, תשמע אחי, אני חייב להתאמן על איזה סצנה שנמצא במחר, תבוא, אני צריך לחנוק אותך. גדול. וסתיו, הבחור שמקליט פה, עמד עם מצלמה, פשוט חנקתי אותו והתחלתי לצעוק עליו משפטים בערבית. גדול. זו סצנה הייתה מאוד קשה, בטח שחק אותה עם אישה, אתה יודע, יחסית... כן, מבוגרת. מבוגרת ו... כן. אני חושב שלי הסצנה הרגשית הכי קשה, אני חושב שאתה היית שם, כשדיברתי מעל הקבר של ה... כן, וואו. שם, ש... עכשיו, אני לא נוט... קשה לי לבכות מול מצלמה. ואני זוכר שם התפרקתי. התפרקתי, ואני זוכר שגם אחרי זה לא הפסקתי לבכות. זאת אומרת, נגמרה הסצנה, אמרו קאט, הלכתי הצידה ובכיתי. והיה לי ממש, זה היה נורא, היה לי גם קשה. גם היום כזה נגמר לך אחרי זה. זה לא, זה משהו שאתה יכול לחזור ממנו. לא, לא, אי אפשר. זה היה לי... אני חושב שבכלל כל הנושא של שכול הוא... והאובדן הוא... ואני חושב שגם אני, בעונה הזאת אני הרשיתי לעצמי יותר להיפתח ו, ולהתרגש ולהרגיש. זה היה יותר כיף. איך אנחנו יודעים ערבית כל כך טוב? אנחנו לומדים בשביל הסדרה. אני יודע קצת עוד מהבסיס שלי, מהעבר שלי. ואנחנו לומדים בשביל הסדרה. יש מעלה משפטים ומילים שאנחנו לא יודעים. אני גם פעם למדתי, לקחתי איזה כמה קורסים. אני ממש זוכר שבאתי לאודישן הראשון של פאודה ואמרתי את זה. באת בערבית? כן. כל השחקנים פה אמרתי, אני אדבר בערבית, ואבי אמר לי שזה ערבית, שיש לי מבטא גרוע. של אשכנזי. כן. אבל זה... ערבית שפה מדהימה. ערבית שפה נורא יפה. אנחנו שכחנו, אבל אתה מבין, אחי? אנשים במדינת ישראל שכחו, חצי מאיתנו, אנחנו ערבים. נכון. אנחנו ערבים. מאיפה אבא שלך ואמא שלך הגיעו? ממדינה ערבית. כורדיסטן, התרבות שלהם היא תרבות ערבית. אני לא יודע מה איתך, אבא שלי בא מעיראק, אני שמעתי בבית פריד אל אטרש. אבא שלך מדבר ערבית. אבא שלי מדבר ערבית מושלמת. אבא שלי, בדיוק. הייתי שומע פריד אל אטרש וברמס. אתה מבין? אבל לא משנה, אבל הייתי שומע פריד אל אטרש, ואבא שלי היה מדבר בערבית בבית, ועם סבתא שלי היה מדבר בערבית. זו התרבות, ואנחנו, כמזרחיים, במקום להתחבר לתרבות הזאת, אנחנו מתנקרים לתרבות הזאת. אני כבר לא מסכים, אני לא מסכים, אני חושב שפעם זה היה יותר... אתה יודע, בסוף אני זוכר אותנו בפסגת זהר עכשיו, בתיכון, בורחים ואוכלים בשואפת ובבית חנינה ומשפשפים את הלשון בערבית. אני כן חושב שבגלל כל הבלגן שנהיה פיגועים וכו' וכו', אז אנשים יתרחקו מזה, אבל מי שילך ללמוד ערבית יבין שזה טבוע בו. זה אנחנו, אחי. אבא שלי תמיד אמר לי, אתה אל תשכח, אתה ערבי יהודי. אתה לא... אנחנו, יש לנו תרבות, הבסיס, לא משנה, אנחנו ישראלים, אנחנו פה בישראל, אבל יש לנו בסיס משותף, שבמקום להתחבר לבסיס המשותף הזה, אנחנו, אולי בגלל שאנחנו דומים, אנחנו לא רוצים להתקרב. אתה מבין מה אני אומר? אולי בגלל שיש בנו, אני יודע שאני, כשאני בחול, האנשים שאני הכי מוצא איתם קשר מיידי, זה אנשים טורקים, ערבים. הייתי באבו דאבי, אחי, חודשיים גרתי באבו דאבי. כי גם הם שם מורידים מסכות ובא להם להתקרב. כן, רוצים לדבר איתך, רוצים לדבר איתך ומדברים איתך, ואתה פתאום מרגיש איזשהו משהו בסיסי מאוד, אתה יודע ש... אני חושב שנפתלי בנט, תקנו אותי אם אני טועה, תקנו אותי אם אני טועה, הוריד את, בתור שר החינוך, הרי השפה הערבית הייתה שפה רשמית במדינת ישראל. והיום היא לא שפה רשמית. הוא יכול להוריד את זה? אני לא, אני לא זוכר, אני זוכר שהיה שם איזה חוק, או, כבר היא לא השפה הרשמית השנייה במדינת ישראל. אני בכללי אומר לך שלי זה היה מוזר, חסו אליי כל הדוברי צרפתית, שבתיכון אפשר לבחור בין צרפתית, נראה לי מגוחך. מגוחך? למה צרפתית? מה, אנחנו גרים בשוויץ? לגבול, שיהיה לנו קל לדבר בגבול? אני צריך להגיד. זה נגיד סטיפה, זה נגיד מונטריאול. כן. אבל, אז אני מסכים איתך, אני חושב שהערבית זה צריכה להיות שפה ש... ישראלים יודעים לדבר. אחי, ערבים ישראלים יודעים עברית. נכון. הם יודעים עברית מצוין.
אנחנו צריכים לדעת ערבית. גם אנחנו חיים פה במזרח התיכון, אנחנו לא חיים בשום מקום אחר. דרך אגב, דוד לוי, אני ממש זוכר שאז בזמנו היה, כל הזמן היו צוחקים עליו שהוא לא חכם, והיה עליו כל מיני, בכוונה לא השתמשתי במילה טיפש, כי הוא כל כך רחוק משם. נכון. והוא אחד שידע גם ערבית, ידע מרוקאית, ידע צרפתית, בן אדם כאילו סופר, נכון. שולט במלא שפות, פשוט זה לא בשפות הנכונות, אם אין לך אנגלית עם, כן. עם מבטא נכון. אבל אני חושב שפאודה נתנה לזה איזה בוסט, הרבה אנשים לומדים ערבית בעקבות פאודה, הרבה אנשים מתחברים לערביות שלהם בעקבות פאודה. אני בבית ספר שאני למדתי בו, בקורסים שאני לקחתי זה הרבה היו חבר'ה שכאילו מושפעים מפאודה בכלל מהסדרות שהגיעו מהמקום. כן, זה כיף. עידן, אולי תשאיר לנו משהו? אולי תשאיר לי את השיר אני רוצה? יאללה. אני פשוט חולה על השיר הזה, אחי. הוא מרגש אותי נורא. באהבה. אני רוצה? זה חמוד, כן. איזה כיף. לא זוכר את האקורדים. דג נמו שלי. מי זה דג נמו? דג נמו? כן. לא יודע, תביא את השיר, אחי. שנייה, צריך להיזכר באקורדים, לא ניגנתי את זה הרבה זמן פה. נעשה את זה מפה. אני רוצה ללכת, שתיפתח הדרך, לא לדעת מה יהיה מחר. אני רוצה אמת, כן, גם אם היא תכאב באמת, גם אם לא אבין אותה אולי. אני רוצה מילים להיות קרוב לאלוהים, שיסתכל מכל האנשים דווקא עליי. אני רוצה דמעות, לתת ללב להשתתות, שלא ירים לי ידיים ויקפר. אני רוצה לשיר, לצרוח בחובות העיר, לכתוב לשיר אחד שטח שלי שהוא מושלם. אני רוצה לשמוח, לצחוק בכל הכוח, לאהוב אותך עד הסוף, עד שיחד. עד שלך. אחי, איך אני מקנה בך, יא אללה, אני מקנה בך, אני מסתכל עליך ואני מקנה בך, אני מקנה. שתדע לך, עם הקול שלך אתה יכול לשיר. אתה יכול לעשות אלבומים ללאונרד כהן כזה. כן, אבל אני מקנה בך שיש לך את היכולת עכשיו לקחת את הגיטרה. ולהביע את עצמך בצורה הכי אמיתית, רגישה, והכי בחוץ, הלב שלך בחוץ, זה מדהים אותי כל פעם מחדש, זה כל כך, אני מלא קנאה, תלמד אותי. תלמד אותי לנגן בגיטרה. האמת, בכללי, גיטרה זה תרפיה עכשיו, בלי מהקורונה. אני אומר לך, אני ממש מרגיש ששעות אני... אתה הולך עם מסכה? לא. אתה הולך עם כפפות? הייתי בסופר לפני, בדיוק דיברתי איתך שהייתי בסופר. כן, אז בסופר הלכתי עם כפפות. הדבר הכי שהפתיע אותי זה כמות המוצרים, כאילו אחרי ששמתי את כל המוצרים בעגלה, ראיתי את כמות התחלוך שיש לי על הכפפות, וזה כאילו היה לי מוזר, אמרתי לעצמי, אוקיי. אבל אני אגיד פה משהו שאני לא יודע, אין לי עובדות מדעיות, אבל אני אוהב לכלוך, אני אוהב דווקא... ברור, אחי, חיידקים זה טוב בגדול. כן. לא היום, אתה יודע. זהו, זה, אנחנו בחיים בתקופה שכל סטרילי והגיע. כן, אני זוכר שהילדים שלי היו, אתה יודע, על הרצפה, מוצץ נופל, שים בפה. הכלב מלקק, שלקק את הפרצוף, לא היה אכפת לי. היום אני מצאתי את עצמי, פותח, קיבלתי משלוח, וניקיתי את הדברים, כי אמרתי, בוא נה, אנשים שלוקחים ואוספים לנו את הדברים. כאילו זה מטריף את המוח. לא, בכללי הלכת לסופר היום, זה ממש מסתכלים עליך כמצורה, אתה... כן, גם תקשיב, אתה, אנחנו עכשיו, אני ואתה נפגשים. רוב האנשים לא נפגשים עם החברים הטובים שלהם, אתה יודע איך זה קשה. קיבלנו אישור חיוני, מי שדואג למה אנחנו פה. כן, אנחנו רואים לנו אישור חיוני, חיוניים למשך. אנחנו רוצים לשמור לכם על המורל, אז אנחנו...
חיוניים. אבל זה נראה לי קשוח שאתה בבית. עכשיו יש אנשים שגרים לבד. הם גרים לבד. הם לבד. כן. זה נורא קשה. אתה לא יכול לפגוש את החברים שלך, משפחה שלך, את ההורים שלך. עזוב, ההורים שלי מתאים לראות הנחדים, אתה יודע, זה... ברור. אמא שלי גם, אמא שלי גרה לבד. וואו. זה קשוח. אמרתי, יאללה, תלכי לאחותך. היה מרגש במולדת שלה. כן, איזה מתוק אתה. אני חייב לספר את זה. עידן הגיע, הייתה לאמא שלי מולדת, חגגנו לה 70. ומאוד, היא נורא, והייתה הופעה של עידן במעלה אדומים. ועשינו את היום הולדת של אמא שלי במעלה אדומים. והיא אמרה, אני רוצה לנסוע ליאור, תארגן לי הופעה, אני יודעת שעידן מגיע, תבקש ממנו, אני יכול הלאה, ואני רוצה ללכת להופעה שלו. אמרתי לה, אמא בסדר, וזה גם היה הטריק שלנו, אמרנו לה, יש לך את ההופעה, תבואי לפני כן למקום הזה שם. ואז עידן הגעת לשם, וכולם נורא התרגשו, באת ושרת על השיר. תשמע, זה היה קטע מרגש, גם מולה כזה. בכלל, אנשים לא מבינים, חושבים שהדברים שקשה לזמר זה 10,000, 6,000 איש בסוף. זה אחד על אחד. אחד על אחד, זה יכול לפרק אותך. מרגש ממש. תקשיב, אני חייב להגיד משהו לאנשים שצופים לנו. אני מקבל, אני חושב, מאות ביום אנשים שמבקשים אני להגיד מזל טוב. גם אני. מאות. עכשיו. זה הרם מעולה עכשיו. נכון. אני יכול להגיד לכולכם מזל טוב עכשיו. מזל טוב, ושיהיה לכם אחלה חיים, ושיהיה מזל טוב ומלא מזל, מזל, מזל ומזל טוב. אני פשוט לא יכול כל היום לעשות מזל טוב, אז אני מתנצל אם אתם לא מקבלים את המזל טובים שלי, אבל עכשיו הנה, מזל טוב, אני ממש מאחל לכם מזל טוב. לכולם. יש לך עוד חלומות? וואו. שאלה שהכנתי מההתחלה, שרציתי לשאול אותך. אם יש לי עוד חלומות. יש לי חלומות. חלומות שלי זה להגיע לשקט נפשי. שאני לא אתברדק עם עצמי. זה החלום שלי. החלום שלי שאני אוכל, שיהיה לי שקט ובלנס, נכון, בין הנפש, בין הרוח לחומר. ואתה יודע לברר עם עצמך מה מונע ממך את הדבר הזה או שלא? כן, אני יודע, אני יודע שעכשיו הסיטואציה היא שאני על דרייב מטורף, דברים קורים כל הזמן. ואני חייב ואני חושב שגם הקורונה הזאת הביאה לי עכשיו איזה מתנה של בלימה, של הכל, להבין מה חשוב ומה, ואני חושב שאני מתוך הקורונה הזאת, בעזרת השם, אנחנו ניצא ואנחנו כולנו נהיה קצת אנשים שונים. כולנו נהיה לנו... אני לפחות, אני אסתכל על דברים טיפה אחרת, ואני יודע איפה, אני אנסה למצוא את הבלנס, כי עכשיו נורא כיף לי עם הילדים שלי בבית, ומיטל, ואנחנו ממש כיף לנו ביחד, ולצאת החוצה, ולרדוף אחרי ההצלחה, לפעמים אתה בדרך, במרדף, אתה שוכח ליהנות מהדרך. אני חושב שהמטרה, החלום שלי הוא ליהנות מהדרך, ולא רק לראות את המטרה. כן, בדיוק. לא רק התוצאה בסוף. כן, כן. ובסוף, אתה יודע, הייתה לי, יש לי מאמנת כזאת, היא מטפלת, שעשתה לי תרגיל מדהים. סיפרתי לך, אני חושב. היא עשתה לי מין פאי עגול כזה, ואמרה לי, ונחלק אותו, הצלחה, מקצועיות, אהבה, סקס, חברים, משפחה, תעשה לי איפה אתה נמצא עכשיו מאחד עד שבע. והיה לי כזה חמש, זה היה עוד לפני פאודה, הכל חמש, כזה ארבע. ואז היא אמרה לי, מה אם אני שם את העשר, עשר, מה מביניהם ימשוך את כולם למעלה. אז אמרתי לה, הגשמה עצמית. אמרתי, תכתוב יום בהגשמה עצמית של יור. וכתבתי את מה שקרה בפאודה, שפאודה מצליחה בישראל, ואני שחקן מצליח ומכירים אותי, ואני מתראיין, וכתבתי יום כזה באמת מגניב. יש לי בית בגליל, בג'יפ וכל מיני כאלה. ואז היא אמרה לי, אוקיי, עכשיו תכתוב את ההגשמה העצמית 11. אמרתי, אבל 10 זה המקסימום, איך אני יכול להגיע ל-11? אמר, עכשיו תפתח את זה ל-11. 11 שלי היה מה שקורה היום. שאני משחק בסרטים בינלאומיים, שאני בהוליווד, ויש לי בית, וזה, ופה ושם, וכל מה שקורה עכשיו. ואז אמרה לי, אחלה. עכשיו 12. והיה לי מאוד קשה להגיע ל-12. אבל ה-12 שלי היה, הגשמה העצמית שלי של 12, היום שלי היה, שפתחתי את הקרוון שלי, על חוף הים באוסטרליה, בלי טלפונים, בלי אנשים, רק אני והמשפחה שלי, על חוף הים. אז אני, לשם, זה החלום. כן, כן, יש זה ממש סיכום כזה של דלי למה, נראה לי הוא מדבר על זה. שמה? שאנשים כל היום עסוקים במרדף הזה אחרי הכסף, ובסוף הכסף קונה להם שקט. קונה נכון. להם בריאות, קונה להם את הדברים שיש להם את זה כבר מלכתחילה. לגמרי. אני חושב שזה כן, אבל סיבוב שאנחנו צריכים לעבור. זה... אבל זה לא רק כסף. לא, זה כסף, זה הצלחה, זה הגשמה עצמית, כמו שאתה אומר. אני חושב שבסוף... זה להשפיע. עידן, אתה משפיע, אתה כאומן, משפיע על המון אנשים.
זה שאתה יושב היום בחדר שלך בבית, לבד עם הקפוצ'ון על הראש, וכותב איזה כמה מילים שעוברות לך בראש, שלך לבד, רק אתה בראש עובר, ומוצא מנגינה שרק אצלך היא יוצאת משום מה, לא יודע איך הגעת למנגינה הזאת, בסוף כשזה יוצא החוצה, כמות האנשים שזה מושפעים מהדבר הזה, שיושבים בבית ושומעים את השיר הזה שלך ובוכים, או באוטו ושרים את זה יחד איתך, זה העוצמה, זה לא הכסף. אז לזה אנחנו בסוף מכורים, למקום הזה שאנחנו יכולים להשפיע בגדול. נכון, יכולים להשפיע על אנשים, והדברים שאנחנו עושים מרגשים, אנחנו מצליחים לרגש אנשים. זה הדבר האמיתי.